נראה כמה וכמה דברים נפלאים. קודם כל צריך לדעת שהגמרא הרי אומרת שלשנה לאחר מכן קבוע לימים טובים את חג החנוכה. אז ידוע השם שמואל כותב על פי הפשט מה הסיבה שלא באותה שנה שנעשה הנס החליטו שזה יהיה ימים טובים. למה לא באותה שנה? למה המתינו שנה לאחר מכן בשביל לקבוע לחוקק זאת לדורות שיהיו ימים טובים? אז השם משמואל נסוחת שוב הוא כותב, שכוח, תודה רבה. הוא כותב, על פי הפשט, שבפורים היו צריכים לשלוח אגרות לכל מקומות מושבותיהם של היהודים, על מנת שיקבלו על עצמם את התקנה. למה היו צריכים לשלוח אגרות בפורים? מכיוון שבית המקדש היה חרב, ולא היה סנהדרין שיכולים לשבת בלשכת הגזית ולגזור את הגזרה הזאת על הציבור ולחייב את כולם. הוא מוכיח שמה מהרבה מקומות ברמב״ם שלא תסור מכל אשר ירוך ימין ושמאל, זה כאשר הסנהדרין יושבים בלשכת הגזית ואז מתקנים תקנות וגוזרים גזרות וכולי. מכיוון שבפורים זה לא היה, היה צריך את ההסכמה של כל הציבור בשביל לקיים את תוקף ימי הפורים. אבל בחנוכה בית המקדש היה קיים, לשכת הגזית הייתה קיימת, הסנהדרין יכלו לשבת שם, ואז לא צריך הסכמה של כלל הציבור, אלא פשוט מאוד הסנהדרין יכולים להחליט לתקן תקנה, לגזור גזרה, ובזה זה נגמר. רק מה? הוא מוכיח שם שהיה אסור לסנהדרין לשבת בלשכת הגזית אם הם טמאי מתים. כל מה שכתוב, תאומה, הותרה בציבור וכו', זה לענייני קורבנות. לא לגבי ישיבת הסנהדרין בלשכת הגזית. ולכן מכיוון שבאותה שנה של נס חנוכה בפעם הראשונה, אז כולם היו בגדר של טמאי מתים, אז לכן היו צריכים להמתין רק לשנה לאחר מכן, על מנת שיוכלו הסנהדרין לשבת בלשכת הגזית ולתקן את התקנה הזאת. וזה הסבר נפלא מאוד של השם שמואל, על פי הפשט, למה הגמרא אומרת לנו שרק לשנה לאחר מכן תקנו את התקנה הזאת של חנוכה לדורות. מכל מקום אנחנו יודעים רבותי היקרים שיש טעם על פי הפשט ויש טעם על פי הנסתר. הטעם על פי הנסתר, כותבים רבותינו המקובלים, שנעשו הרבה ניסים לעם ישראל במשך הדורות, אבל הרבה מאוד מהניסים ואולי אפילו רוב המוחלט של הניסים הם היו ניסים לצורך שעה. זאת אומרת, זה נס חד פעמי, שהייתה התעוררות עליונה, נס מופלא, אור גדול שהתגלה באותו זמן, ולאחר מכן נעלם. ולשנה לאחר מכן, אפילו באותו תאריך, אין שוב התעוררות של האור הזה. מה שאין כן, בפורים ובחנוכה, שאותה הערה של הנס שהיה בפעם הראשונה, היא חוזרת גם לשנה לאחר מכן. וכך חזרה בכל שנה ושנה. עכשיו, אם זו התעוררות רק חד פעמית, אז אי אפשר לתקן זאת לדורות. אבל אם רואים שזה דבר שחוזר על עצמו, אז אפשר לתקן זאת לדורות. ולכן זה בעצם הכוונה של הגמרא שלשנה אחרת כבאוה. מה הסיבה? הם המתינו לחפי בכסלב של שנה לאחר מכן, ורק כאשר הם ראו ששוב יש את ההתעוררות בעולמות העליונים כמו שהיה שנה קודם, בזמן הנס, אז הם הבינו שדבר כזה יחזור על עצמו עכשיו בכל שנה ושנה, ואז הם קבעו את זה לדורות. ככה בעל המאור ושמש כותב לגבי נס פורים, שהקורא את המגילה למפרע לא יצא ידי חובה. מי שחושב שזה נס שהיה פעם לא יצא ידי חובה. צריך לדעת שכל שנה ושנה זה מתחדש והולך. גם הבני שכר מביא לגבי נר חנוכה שמדליק בנר ישן, לא יצא, שם הוא מעריך בדבר הזה. כך מסבירים גם את הנוסח של על הניסים, אנחנו עושים, אומרים שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. כל שנה ושנה יש התעוררות של הנס. אז זה דבר רבותיי נפלא מאוד שצריך לדעת שאנחנו נמצאים בימים גבוהים ומסוגלים ביותר. איך זוכים לנס כזה שהתקיים לדורות? אז תדעו לכם, בגמרא מצינו בכל מיני מקומות מה האופן, איך אפשר לגרום לנס להיעשות. הגמרא הראשונה שמדברת על כך זה גמרא במסרת ברכות בדף כף עמוד א', שמה רב פאפה שואל את אביי,
מה ישנה ראשונין דיתרחש לאו ניסה, ומה ישנה ענן דלא מתרחש לניסה. זאת אומרת, הוא שואל, תגיד לי, למה הראשונים הקדוש ברוך הוא היה עושה להם ניסים? והוא לא מתכוון הראשונים התנאים, הוא מתכוון ראשוני האמוראים. הקדוש ברוך הוא היה עושה להם ניסים ונפלאות. ואילו אצלנו הקדוש ברוך הוא לא עושה לנו מספיק ניסים. זה רב פאפה שואל את אביי. אביי אומר לו, בגלל שהראשונים מסרו נפש על קדושת השם, ואנחנו לא מוסרים מספיק נפש על קדושת השם. פלי פלי. זאת אומרת, זה לא תלוי ברמה של תורה, זה לא תלוי בידיעת התורה, אלא זה תלוי בדרך קיום של התורה. איך אתה מקיים את התורה? אם אתה מקיים אותה במסירות נפש או לא. ואז הגמרא מביאה שם את הדוגמה של כיהא דרב אדא בר אהבה, והגמרא מביאה את זה בתור דוגמה. דחזה כותית דלבשה קרבלתא בשוקה, שון הגמרא, הוראה כותית, איזה גויה אחת לובשת קרבלתא, זה בגד אדום לא צנוע, בשוק. סבר בת ישראלי, רב אדא בר אהבה סבר שהיא בת ישראל, הוא לא ידע שהיא גויה. כתוב רבותיי שהוא קרא לה את הבגד הזה באמצע השוק. אמר לה, את לא תלכי עם דבר כזה. אלה פלאים. עכשיו היא הייתה גויה בכלל. פתאום היא רואה מישהו קופץ עליה, קורא עליה את הבגד. אמרה לו, מה זה? Excuse me, what you do? Oh. בקיצור, תבע אותו לבית הדין, לבית משפט. חייבו אותו לשלם 400 זוז, אמר, איך קוראים לך? מתון, 400 זוז שביה. בשביל מה גמר מביאה לי את הדוגמה הזאת? הוא טעה. אלא להראות לך מה זה בחינה של אהבה מקלקלת את השורה. מה זה להראות לך אהבת השם שהייתה להם? מקלקלת את השורה, אפילו לא היה זמן להתנהג במתינות. אם היא הייתה יהודיה, הוא היה קורא לה? בגלל שהוא חשב שהיא יהודיה, הוא קרא. אם היא הייתה יהודיה, הוא היה קורא? ודאי שהיה קוראה. הגמרא אומרת, אם הוא היה יודע שהיא גויה, הוא לא היה קוראה. למה הוא קרא? בגלל שהוא סבר שהיא בת ישראל. בסיבון איפה זה בגויה? לא. הגמרא, שוב, אני אסביר לכבודו. רבותיי, לאט לאט בעדינות. הגמרא אומרת שהוא סבר שהיא בת ישראל. ולבת ישראל, בת ישראל לא הולכת בצורה לא צנועה. ולכן הוא קרא. אחר כך התברר לו שהיא גויה. אז הוא אמר על עצמו, מתון, אם הייתי מתנהג קצת במתינות והייתי יודע שהיא גויה, הייתי חוסך לעצמי את 400 זוז. לא הייתי צריך לשלם כל כך יקר. נו, אז באמת למה לא התנהגת במתינות? מכיוון שבאותו רגע שהם ראו חשש של עבירה לנגד עיניהם, הם לא הצליחו לעצור בנפשם. על הדבר הזה השם יתברך עושה ניסים, פלא פלאים. רבותיי, צריכים להבין ולדעת, שלא רק שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים בעקבות מסירות נפש, הגמרא במסרת שבת בדף קופלמד אומרת שכל דבר שעם ישראל מסרו על כך נפש, זה מקוים בידם לדורי דורות. לדוגמה, ברית מילה, מסרו על זה נפש, לא יעזור לאף אחד שום דבר. עם ישראל בכל המצבים, בכל הגלויות, בכל התנאים, בכל הקשיים, ימסרו נפש על מצוות ברית המילה. למה? כי השרישו את המצווה הזאת אבותינו לדורות עולם. דורות עולם, יש שוט מן השמיים, רבי יעקב ממרוויש, היה עושה שאלות חלום, היה אחד מרבותינו בעלי תוספות. הוא שואל שאלה, איך אנחנו רואים שבפסח יש מסירות נפש לנקות את הבית ולעשות דברים וחומות על גבי חומרות שהן רחוקות מעיקר הדין, ואפילו אנשים פשוטים עושים חומרות על גבי חומרות לגבי פסח. שאלה שהוא שאל, ניקיונות, עניינים, פעם בזמן רבותינו הראשונים, מסיידים את הקירות. שאל את השאלה הזאת. מה התשובה שענו לו? אמרו לו, רבותיי, לא אמרו לו תשובה, שמע, זה הזדמנות של אנשים לנקות את הבית, אז יאללה. כל השנה היא מנקה בצורה יותר כלילה. איך? חפיף. ועכשיו יש הזדמנות לנקות את הבית ככה יסודי. לא, זו תשובה רבותיי, שכלית מדי. מהשמיים לא מדברים ככה. מהשמיים מדברים מה הפנימיות של הדבר. מה התשובה שאמרו לו בשוט מן השמיים?
אמרו לו, תדע לך שזו המצווה הראשונה שעם ישראל קיים אותה כאשר יצאו ממצרים. יצאו ממצרים בחודש ניסן. המצווה הראשונה שקיימו זה היה מצוות פסח. מכיוון שזו המצווה הראשונה שהם קיימו אותה, הם קיימו את המצווה הזאת עם כל כך הרבה חום והתלהבות וחביבות ומסירות נפש, שהם החדירו והם השרישו את זה עד סוף כל הדורות. ככה עונים תשובה. רבותיי, צריך להבין ולדעת, מצווה שמוסרים עליה נפש היא מקוימת בידה. מצווה שקיימו אותה בשמחה, עדיין מקיימים אותה בשמחה. ולכן אבח כותב בהלכות חנוכה בסימן תפרש עין, שכל הגזרות של היוונים שגזרו עלינו, יש כאלה אומרים תמיד חודש, שבת ומילה, תגימל גזרות הללו, ואומרים גם שבגלל זה אוכלים סופגניה, למה היא מתוגנת בשמן? זה רומז לשבת שמדליקים בנרות שמן, והריבה של הסופגניה זה כמו הדם של הברית מילה, כן, אם זה ריבת חלב זה ביחד עם האבקות, ולגבי האבקת סוכר ששמים שם על הסופגניה ואז היא נראית כמו הלבנה הסופגניה. אז חודש, מילה, שבת, אבל האמת היא שמצינו עוד גזרות שהם גזרו. מצינו רבותיי שהם גזרו גם כן שכל בת ישראל שרוצה להתחתן היא צריכה ללכת קודם להגמון, זה עניינים של אישות. מצינו שהם אמרו כתבו לכם על קרן השור אין לכם חלק באלוהי ישראל, זה עניין של ייחוד השם. מצינו גם כן שהם גזרו על טהרת המשפחה, על עניין של נידה. מי שיבדוק יראה שזה שש גזרות, חוץ מהעניין הכללי של לא ללמוד תורה, וזה ראשי תיבות חשמונאי. ח' זה חודש, ש' זה שבת, מ' זה מילה, נ' זה נידה, א' זה אישות, י' זה ייחוד השם. זה ראשי תיבות חשמונאי, הגזרות הללו. ולכן צריך לדעת רבותיי, שלמה כל הגזרות הללו, וכי היוונים הללו יכולים לעשות משהו? אומר רבך, הגזרות האלו היו מכיוון שעם ישראל התרשל בעבודת בית המקדש. התחילו לעבוד את הקדוש ברוך הוא ככה בעצלתיים. תתפלו רבותיי, אבל השם יתברך אומר לעם ישראל, אם אתם לא עובדים אותי כמו שצריך, אז אני לא רוצה. מה זה קידוש השם? קידוש השם זה לקדש את השם. מה זה לקדש? הרי את מקודשת לי. מה זה לקדש? מופרשת לי. קידוש השם הכוונה תפריש ותבדיל את רצון השם מהרצונות של כל בני האדם. וגם מהרצונות שלך, בטל רצונך בפני רצונו. תפריש זה משהו קדוש. משהו קדוש זה משהו מובדל, זה משהו מופרש. ברגע שבן אדם הוא אומר, נכון, אני צריך ללכת להתפלל ולהניח תפילין, אבל אני גם צריך להספיק לשחק וצריך להספיק גם לעשות עוד כמה דברים. אז זה נקרא שהוא מחלל את השם. למה? כי הוא עושה את רצון השם כחולין. כמו שיש לך כל מיני צרכים שאתה רוצה לעשות, על הדרך אתה מכניס שם גם את התפילה. יש כאלה אומרים מה, יש כאלה עושים מצגות כאלה שהם קוראים לזה חרדי. למה זה חרדי? זה אתה, כל המצגת שם, כל העלילה זה מישהו בכלל מרדפים עם מכוניות וכולי, כמו גויים. אז מה עשה את זה בדיוק חרדי? בגלל שבאמצע המרדף הוא עצר להתפלל מנחה באיצקוביץ', אז זה הפך להיות מצגת חרדית. אתה מבין? דברים בטלים רבותיי. צריך לדעת, אין דבר כזה להתפלל מנחה על הדרך. יש עניין של הכנה למצווה, יש עניין לעשות את המצווה כמו שצריך, לייקר אותה, לקדש אותה. ולכן אבח כותב בסימן תפרש עין, שברגע שבן אדם מקיים את רצון השם על הדרך עם שאר העיסוקים שלו, אז השם יתברך לא חפץ. ואז הגויים הם רק חומר ביד היוצר, הם רק קשות. ואז בעצם הם מונעים מאיתנו מלקיים את המצוות. ואיך אנחנו יכולים לזכות לכך בחזרה? אומר רבך, ותחת אשר העירו נפשם למות. זאת אומרת, המכבים, החשמונאים הבינו שזהו, מוסרים על זה נפש. מוסרים נפש על עבודת בית המקדש, יותר לא יהיה דבר כזה. והיו מוכנים ללכת למות. תגיד מה, אתה הולך להילחם נגד כל כך הרבה ריבי רבבות של צבאות של יוונים? אתה תמות. הרי לפי רש"י, בפרשת וזאת הברכה, על הברכה של לוי, רש"י אומר שהיו 13 חשמונאים. 13.
שנלחמו מול ריבי רבבות. תגיד, אתה נורמלי? אתה הולך למות. אני הולך למות, כן. אבל אני הולך למות יהודי. אני הולך למות עם זקן, אני הולך למות יהודי. אני הולך למות! אבל אני יותר לא מוותר על קוצו של יהוד. ובאופן כזה, ברגע שיש מסירות נפש, אז אומרת הגמרא במסרת ברכות בדף כף, שממילא יש גם ניסים ונפלאות. וברגע שיש ניסים ונפלאות, אז לפי העוצמה והרמה של המסירות נפש, זה גם מתקיים לדורות. כמו שאומרת הגמרא במסרת שבת בדף קוף למד, על לגבי המצוות ברית המילה ועוד. ולכן יוצא לנו מכאן, שעכשיו מובן היטב, למה בחנוכה נעשה נס, ולמה חנוכה חוזר בכל שנה ושנה. התשובה היא אחת, מסירות נפש. מה כבודו אומר? אתה שואל למה נחרב הבית, שאלה יפהפייה מה שאתה אומר, אבל הבית נחרב 300 שנה לאחר מכן. בסדר, אבל גם המילה, הבנתי. אז התשובה היא כזאת. הבית נחרב 300 שנה לאחר נס חנוכה, דהיינו שלצערנו הרב, לאחר מכן, עוד הפעם היה התרשלות, ועוד הפעם היה את כל הבעיות שקנו את הכהונה בכסף וכולי וכל הדברים הללו. ואז הגענו למצב עגום, לצערנו הרב, של נחרב הבית, ולא נשכח את גולת הכותרת למה נחרב הבית, שזה השנאת חינם. וזה בהזדמנות אחרת, נעסוק בכך יותר. עכשיו רבותיי, צריכים לדעת, כך ההתעוררות הזאת חוזרת בכל שנה ושנה, גם אחרי שנחרב הבית. זה הראיה. שהנה, כמו שמצוות המילה מתקיימת כל שנה ושנה, כל הזמן, כל הדורות, הוא עדין גם מצוות נר חנוכה. אז זה בעצם צריכים להבין, יותר מזה רבנו הארי כותב, בשאר הכוונות, בפרי עץ חיים ועוד, שמה הייחודיות של חנוכה יותר, לדוגמה, משבת קודש? אז ודאי ששבת קודש זה הרבה יותר קדוש ונעלה מחנוכה. אבל יש הבדל מהותי. ההבדל המהותי, רבותיי, נגיד את זה בצורה קצת כללית, בשבת יש דבר כזה שנקרא עליית העולמות. ולכן אנחנו אסורים בעשיית מלאכה. למה? אתה כבר לא נמצא בעולם העשייה. אתה עולה למעלה. אתה עולה למקומות הרבה יותר גבוהים ונעלים, שמלאכה גשמית נאסרת לנו. לעומת זאת, בחנוכה מותרים בעשיית מלאכה. מותר. מותר לעשות הכל. יש מנהגים שנשים נוהגו בזמן שהנרות דולקים לא לעשות מלאכה, אבל זה מנהגים. מצד הדין, מותר בעשיית מלאכה. חנוכה מותר, מותר לנסוע, מותר להעביר אש, מותר הכל. אז מה הייחודיות של חנוכה? חנוכה, רבותיי, אנחנו נשארים עדיין בעולם החומר, אבל האור של עולם האצילות הוא זה שבוקע ויורד וחודר ומגיע עד אלינו, ומעורר אותנו. זה ההבדל. בשבת אנחנו עולים, בחנוכה יש ירידה של האור. בגלל זה מדליקים את החנוכיה למטה וכולי, מהראש, כן? חוכמה, בינה ודעת, חסד גבוהה תפארת, נצח עוד יסוד, ומדליקים את החנוכיה למטה מעשרה טפחים. זה כל, יש שם רמזים יפהפיים בדבר הזה. לכן, מה ההבדל בין זה לזה? ההבדל הוא מאוד מאוד יסודי. שבת, רבותיי היקרים, אם באדם לא מכין את עצמו היטב, הוא לא ירגיש את הקדושה של שבת. כתוב את זה מפורש בנביא. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר, אז תתענג על אדוני וירכבתיך על במותי הארץ. זאת אומרת, אם תעשה כך וכך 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 וכך, אז תתענג. אז אתה תרגיש מה זה התענוג הנפלא הזה של שבת קודש. אבל אם אתה לא מכין את עצמך, ואם אתה נכנס לשבת רק עם חצי קילו פיצוחים, אתה לא תרגיש כלום. כלום לא תרגיש. לא תרגיש, כי בשביל להרגיש את האור של שבת אתה צריך לעלות ביחד עם העולמות, אתה צריך לעשות הרבה הכנות, פשטתי את כותנתי, איכה אלבשנה, כוונה פשטתי את כותנתי של ימות החול. ולכן צריך לדעת, רבותיי, זה שבת, ואם בן אדם עושה את כל ההכנות, הקדושה שהוא ירגיש בשבת, פי מיליון מחנוכה. אם באדם יעשה את כל ההכנות. אבל אם באדם לא יעשה את ההכנות, לא ירגיש. לעומת זאת, חנוכה, האור יורד אלינו. גם בן אדם לא יעשה שום הכנה. כלום. שום הכנה. יהיה כמו שהוא. יתנהג רגיל. בחנוכה הוא ירגיש משהו שונה. רבותיי היקרים,
אפילו אנשים שרחוקים מתורה ומצוות, בחנוכה יש שם התעוררות. לצערי הרב, כל אחד לפי עולם המושגים שלו, ייקח את זה למקום שהוא מבין. אז יש כאלה יעשו תחרות של אכילת סופגניות בחנוכה. יש כאלה ילכו לאיזה מסיבה, לאיזה דבר מסוים. אבל משהו זז, מה גרם לו לעשות את זה? ההתעוררות הזאת. זה שהוא מפענח וזה שהוא מנתב את זה למקומות אחרים, זה לפי עולם המושגים שלו. אבל גם זה הצלה פורטה. למה? כי אולי יבוא יום והוא יגיע לאיזשהו גיל והוא יתחיל לשאול את השאלה, רגע, למה בעצם אנחנו עושים חנוכה? אני מדבר אצל אנשים שרחוקים מתורה ומצוות. למה בעצם אנחנו אוכלים? מה זה הדבר הזה בכלל? מדליקים נרות, אוכלים סופגניות? למה? ואז השם יתברך כבר יזמן לו את האדם הנכון שישאל אותו את השאלה הזאת. ואז הוא יקבל גם את התשובה הנכונה. ואז הוא יסביר לו על החשמונאים ועל היוונים וכו'. והוא יגיד לו, אתה יודע למה אנחנו עושים חנוכה כל שנה? הוא יגיד, למה? כי אנחנו לא רצינו להיות חילונים. בגלל זה אתה עושה חנוכה. אתה יודע למה אתה מדליק נרות חנוכה מאז שאתה בגן? עושים את החנוכה הזה בשביל שזכינו להיות עבדי השם. אומר, מה, זה אתה? חכה, אני לא סומך עליך, אני אשאל עוד אחד. ואז הוא ילך, ישאל כמה. כולם יתנו לו את אותה תשובה. ואז יכול להיות התעוררות נפלאה. כל שכן, בן אדם שקצת מבין את העניינים ויודע לאן לנתב את הדברים ויודע שהאור הגנוז ששימש 36 שעות בעולם לפני שהקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא, מתלבש בתוך הנרות של חנוכה. דברים רבותיי נפלאים, שזה בעצם האור של התורה, שזה ה-36 מסכתות של הגמרא, כידוע שיש עליהם פירוש גמרא. וזה העלם את דבב נרות, וזה העלם את דבב צדיקים שמשתמשים באור הגנוז הזה. ויש כל כך הרבה דברים עצומים ונפלאים בחג הקדוש והנורא הזה. אז לכן, רבותיי יקרים, צריכים לדעת, אנחנו היום, ברוך השם, בנר שישי, נשאר לנו עוד זמן נפלא לנצל זאת. אז העיר בנר מצווה, אביין לו בנים תלמידי חכמים, נשאר ליד הנרות, בזמן של המצווה שלהם, ולהתפלל על צאצאינו, שכולם יהיו זרע קודש, ירא השם, יש תפילות יפהפיות, שתקנו אותם גדולי הדורות, על הבנים, על שלום בית, על הצלחה, ברוחניות, בגשמיות, בכל העניינים. עכשיו זה הזמן. אדם רבותיי צריך לדעת לנצל זאת. עד כאן, בנושא של חנוכה. עכשיו, פטור בלא כלום בלי פרשת שבוע, אי אפשר. כן. כבודו אומר שהיו 40 שנה שלא מעלו, התשובה היא זה מחלוקת בגמרא, נכון, וגם לדעה שלא מעלו זה מכיוון שהיה סכנה למול בדרך. כן. עליך הורגנו כל היום, זו מצוות המילה, ויש גם מול שנית וכולי, אבל בעזרת השם, מסרו נפש, אבל דע לך שהרמב״ם ומרן השולחן ערוך כותבים בהלכות מילה, שאיפה שיש חשש סכנה, אז דוחים את המילה, מכיוון שברית מילה אפשר לעשות גם לאחר מכן, אבל להחזיר נפש אי אפשר. ולכן אנחנו מאוד זהירים גם בנושאים הללו של הסכנה, ובזה מקיים את המצווה, בזה מקיים את רצון השם. רבותיי, פרעה חולם חלום. כמה חלומות? אחד מהחלומות שלו הוא חולם על התבואה. שבע שיבולים עולות בקנה אחד, יוסף הצדיק גם מייעץ לו, מי ביקש ממך לייעץ? אז מסבירים המפרשים, עולות בקנה אחד, זאת אומרת צריך להיות מישהו חכם שייתן לך פתרון. קנה אחד, קנה בגימטריה, כמה זה יוצא? 155. אמת ויציב, קנה אחד, עכשיו אתה מוסיף את האחד, זה הכולל, זה 156. קנה אחד, ואז זה יוצא בגימטריה יוסף. יוסף זה 156. ולכן שבע שיבולים עולות בקנה אחד. דהיינו את העצה שאתה תקבל, אתה צריך לקבל זאת מקנה אחד, שזה יוסף. יש ספר מעשה רוקח. הוא בעל המעשה רוקח כותב, למה פרעה חלם על תבואה? הוא אומר, אתה יודע למה? מכיוון ש... מתי פרעה חלם את החלום הזה? באיזה תאריך? ראש השנה. אז הוא אומר, לכן הוא חלם על התבואה. מכיוון שזה ראש השנה. שנידון כל העולם. איי, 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 איי.
ככה כותב המעשר רוקח, אבל לכאורה זה פלא. רבותיי, יש משנה מסרת ראש השנה בתחתית זין עמוד א' למעלה, אומרת שבפסח נידונים על התבועה. אה? זה מה שרצית להקשות, נכון? איי, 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 איי. איך? אתה אומר יש מן דאמר שנברא בניסן, אני מסכים איתך 1,000,000%, אבל הוא חלם את החלום בראש השנה, בתשרי. ראש השנה זה כללי, ובפסח זה יותר פרטי, לא? טוב, בוא נראה. אתה אומר ראש השנה זה כללי ובפסח זה יותר פרטי. מי אומר את הסברה הזאת? אני. אתה? יפה מאוד, בלי נדר. אני אציין את זה. תראה, יש שתי תירוצים בתוספות, אני אכניס את זה בתור תירוץ שלישי. אתה רואה מה זה נפלא? אם אתה אמרת זה יכול להיות לא טוב? בוא נראה, רבותיי. שימו לב. בעיקרון המשנה, ככה המשנה מביאה שבפסח נידונים על התבואה, זה מסכת ראש השנה בדפתת זי. אז מה הפרוע עכשיו חולם? האמת שאתמול עשינו שיעור בראשון לציון, אני אמרתי להם הסבר, שיוסף הצדיק אומר לו את אשר האלוהים רוצה לעשות. כן? אז מה זה לעשות? מסבירים שהרי יש דת רבי אליעזר, רבי יהושע. רבי אליעזר אומר שבתשרי נברא העולם, רבי יהושע אומר בניסן, רבנו הארי אומר אלו ואלו דברי אלוהים חיים. בתשרי עלה במחשבה לברוא את העולם, ובניסן נברא בפועל. זה גם תוספות במסכת ראש השנה, בדף כף זין, עמוד א'. שם התוספות אומרים את זה מפורש, במחשבה עלה לברוא את העולם בתשרי, בפועל נברא בניסן. בגלל זה אנחנו אומרים בתפילות של ראש השנה, היום הרת עולם. הרת זה לשון של הריון, זאת אומרת, העולם היה בהיריון בתשרי, אבל מתי הוא נולד? בניסן. לכן אנחנו אחת ל-28 שנים מברכים ברכת החמה בניסן, ביום רביעי, שזה הזמן שנתלו המאורות. אז נפלא, ובגלל זה הוא אומר לו אשר האלוהים רוצה לעשות, מבקש לעשות, לעשות זה עשייה, שזה בעצם בניסן, לכן הוא יראה לך את התבועה, שזה באמת שייך לניסן, אף על פי שחלמת את זה בתשרי. ובמקומות אחרים אנחנו הרחקנו מאוד שהיה בריאה בעולם המחשבה כבר בתשרי, והיה בריאה בעולם המעשה כבר בניסן, והם משמשים ביחד, שתי ההנהגות הנפלאות הללו. אבל עכשיו אני אגיד לכם פירוש נוסף. ובתשרי, מכיוון שעלה במחשבה, אז עלה במחשבה לברוא את העולם ממידת הדין, ואכן תקיעות שופר ומיתוק הדינים וכו' וכו'. ובניסן, זה התערותה דלילה, זה זמן של חסד ורחמים. איי, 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 אבל יש פירוש רבותיי אחר, פירוש יפהפה. משהו רבותיי, אך, תורה שלנו. מה הכבוד אומר? נכון. עוד לא צודק. רגע, בניסן, פלא עליך. הנה, בוא תראה. תבואה מתי גודלת? בניסן. מתי אנחנו עושים ספירת העומר, ענפת העומר? הכל רבותיי במוצאי חג הפסח. בסדר? בואו נראה. רבותיי היקרים, רבותינו בעלי התוספות, במסכת ראש השנה, בדף תזיין, שמה הם מקשים קושייה על המשנה שאומרת שבפסח נידונים על תבועה. הם מקשים קושייה מהגמרא במסכת ברכות בדף י"ח. מה הגמרא שם במסכת ברכות אומרת בדף י"ח? מעשה בחסיד אחד שהתקוטט עם אשתו בראש השנה. עכשיו הוא לא רצה לריב איתה. מה עשה? הלך ללשון בבית הקברות. הלך לן בבית הקברות, שמע שתי רוחות מדברות ביניהם. אחת אומרת בואו נשוטט, נשמע מה גוזרים בשמיים. גזרה שמי שיזרע ברביעה הראשונה, רביעה השנייה וכולי, ואז הוא ידע מה לעשות, ואז התבועה של כולם לקטה והתבועה שלו הצליחה, ואז לאחר מכן, שנה לאחר מכן, וכבר נשמעו דברינו בין החיים. ידוע רבותיי היקרים את הגמרא הזאת. אז רבותינו בעלי התוספות מקשים, אומרים איך המשנה אומרת שבפסח נידונים על התבועה, והנה הגמרא במסכת ברכות בדף י"ח אומרת שמעשה בחסיד אחד והוא שמע את הרוחות מדברים בתשרי. אז לכאורה זה מכריע. אז רבותינו בעלי התוספות מתרצים שם שתי תירוצים, שמה בראש השנה דנים ומזכירים את מה שנגזר בפסח של שעבר. זה תירוץ ראשון שלהם. תירוץ שני שלהם, שמה שמה בגמרא במסכת ברכות, זה אליבא דרבי יהודה, שרבי יהודה אומר, כן,
שבתשרי, כן, בפסח זה רק הגזר דין, אבל בתשרי דנים גם על התבועה. זה דעת רבי יהודה. זאת אומרת שבתשרי דנים על התבועה, הגזר דין זה בפסח. המעשה היה איתו. או, עכשיו שימו לב. לפי התוספות הזה, הם אומרים שהגמרא שם במעשרת ברכות זה אליבא דרבי יהודה. אבל יש כאלה ששואלים, רגע, אבל אני לא מבין, אבל אם יש לי גמרא כזאת נפלאה במסכת ברכות, שמספרת לי, מכילה מעשה שהיה, על אותו חסיד שישן בבית הקברות, וכך וכך הוא שנה, אז בואי נעשה, מכריע את המחלוקת של התנאים. הרי זה גמרא במסכת ראש השנה, מחלוקת תנאים, מתי דנים. אז הנה בבקשה, יש לך ראיה ממציאות. אלא מה ההסבר? אז מובא בשם רב חיים קניבסקי, שהוא כותב, באחד הספרים הביאו את זה בשמו, שמי זה היה אותו חסיד? רבי יהודה בר אלי. איך אני יודע? כי הגמרא אומרת במסרת בבא קמא בדף קוף ג' שכל מקום שכתוב מעשה בחסיד אחד, או רבי יהודה בר אלי או רבי יהודה בר בבא. ורש"י מביא את זה גם בגמרא במסכת שבת בדף קוף חף זין עמוד ב', רש"י מביא את זה גם כן. ואז יוצא לנו מכאן ששם זה היה רבי יהודה, ולכן הוא שמע את הרוחות לפי שיטתו, כי לפי שיטתו זה בראש השנה. אבל איך הולן בבית הקברות? רגע, זה מה שמפריע לך שהוא הולן בבית הקברות? אבל אם אין לך מקום אחר לישון, יש רעש, אז שם יש לך שקט לפחות. בסדר, אל תדאג, יש על זה אין סוף תירוצים, אבל זה לא כרגע העניין. תפסו ראש. רבותיי, ככה מביאה הגמרא, ועד הרבה, יש כאלה שמסבירים שמכיוון שלמה הוא הלך לן שמה? כי קצת הקנית אותו אשתו וכולי, נכון? יש חשש שהוא יבוא לידי כעס. איך בן אדם ימנע מעצמו לבוא לידי כעס? על ידי שהוא ישפיל את עצמו. איך בן אדם ישפיל את עצמו? יזכיר לעצמו ים המיטה. אין מקום יותר טוב מלישון בבית הקברות בשבילו לבוא לידי כעס. איי, אבל אסור ללון. מי אמר שאסור ללון? כתוב שאסור לאדם להרעיב את עצמו וללון בבית הקברות בשביל שתשרה עליו רוח תומה. אבל אם בן אדם הולך לשם בשביל להכניע את עצמו, אדרבה, אפשר לסדר פה לכולם רבותיי מיטות. אתם תראו מה זה. יש לך שם שקט, גם בצהריים אף אחד לא מפריע. עכשיו שימו לב. כן, טוב, כבודו צודק, לפי רבנו הארי, אז צריך להגיד שהיה שם חלקה של שומרי שבת, והוא עשה טבילה לפני, והוא היה גם מתוקן בברית. בסדר גמור. רבותיי היקרים, שימו לב. רבי יהודה לשיטתו, תגיד מה לשיטתו, אבל הוא שמע עכשיו את הרוחות מה הן מספרות, נכון? רבותיי, אתם יודעים שבשמיים אפשר לפסוק לא רק לפי סברה של חכם, אם הוא בר סמכה, כמו תנא, כמו רבי יהודה בר אלי, אלא אפילו בכל העיר שלו אפשר לפסוק לפי דעתו. הראיה, גמרא במסרת שבת, בדף קוף למד, שם הגמרא מביאה בדף קוף למד עמוד א', שבאתרי דרבי אליעזר, במקומו של רבי אליעזר, היו קורטים עצים בשבת לעשות מכשירי מילה בשביל לקיים מצוות ברית המילה. לפי חכמים זה איסור סקילה, לפי חכמים זה חילול שבת דאורייתא. למה? כי מילה דוחה את השבת, לא מכשירי מילה. אבל רבי אליעזר אומר שגם מכשירי מילה דוחים את השבת, ולא רק שהוא נהג ככה הלכה למעשה, גם במקומו נהגו ככה על פיו הלכה למעשה, ואף אחד בעירו לא מת לפני זמנו. למה? אומרים המפרשים להראות לך שהם לא נענשו על כך, אלא עד הרבה יריחו ימים ושנים, כל אחד מת בזמנו, פלא פלאים. אז ממילא גם באתרה דרבי יהודה ככה נהגו, אז ממילא אותו חסיד שהלך ולן בבית הקברות, יוצא לנו מכאן שהוא שמע את הרוחות לפי שיטתו, כי זה העיר שלו. זה רבותיי תירוץ יפהפה, מתוק מדבש. עכשיו, יש כאלה שיקשו, מי אמר אבל שאותו חסיד זה היה רבי יהודה בר אלי? זה ראיתי את השאלה הזאת בספר גנה דה פלפלה. הוא אומר, מי אמר שזה היה רבי יהודה בר אלי? אולי זה היה רבי יהודה בר בבא? שאלה יפהפייה. רבותיי, תשמע איזה גאונות. הוא מביא, הוא מביא ירושלמי. ככה, בוא נתחיל ככה. יש גמרא במסכת שבת, עוד גמרא. שם הגמרא מביאה שאותו היה גם מעשה בחסיד, שעבר ליד השדה שלו בשבת, והוא ראה פרצה באחת הגדרות, ואז הוא חשב בשבת שהוא יגדור את זה,
אחר כך הוא התחרט, אומר לו, אי ואבוי לי שאני חשבתי בשבת לעשות משהו שאסור. לכן מה עשה? גדר את עצמו ויותר לא גדר את הפרצה הזאת לעולם, כנס את עצמו. אפילו שמעיקר הדין רבותיי מחשבה עירור באלמה זה היה מותר לו, אבל הוא חסיד, נהג מידת חסידות על עצמו, החמיר על עצמו, לא עשה כך בצורה כזאת. בקיצור, צריך לדעת רבותיי, גדר את עצמו בדבר הזה. הגמרא מביאה בירושלמי מפורש רבי יהודה בר בבא, כן, שהוא גם היה חסיד גדול, מצאו לו רק פגם אחד בסוף ימר, שהוא היה גונח מליבו, קשר עז בהמה דקה בארץ ישראל כראי המיטה, כי הוא היה צריך לינוק ממנה. חכמים ראו את הדבר הזה, פרשו ממנו, אף על פי שהדבר הזה מעיקר הדין היה מותר, כך כותב האור שמח על יסודי התורה לרמב״ם, מכיוון שזה היה עניין של פיקוח נפש, עניין של סכנה, ואיסור לגדל בהמה דקה זה דרבנן, אבל זה הדבר היחידי שמצאו לרבי יהודה בר בבא. הדבר היחידי. לעומת זאת רבי יהודה בר אלי רבותיי, אם אני אומר שאותו חסיד שהלך וישן בבית הקברות, מה הוא שמע? הוא שמע את הרוחות מדברות. מי שיזרע ברביעה זו, מי שיעשה ככה. מתי זה היה? זה היה בראש השנה. איך מותר לו לערער בראש השנה על דברים לעשות בדברי חול? והוא עשה על סמך זה. מוכח שזה לא רבי יהודה בר בבא. כי רבי יהודה בר בבא, חוץ מהעניין של בהמה דקה, לא היה לו דבר. פה אנחנו רואים שהוא עזב את חסידותו בדבר הזה. אז רבי יהודה בר אלי. עכשיו רבותיי, בואו לבאר ונשתה מים. למה פרעה חלם על תבואה בראש השנה? אתם יודעים למה? מכיוון שיוסף הצדיק היה שם באותו מקום, והוא הצדיק, הוא היה במצרים. אז ממילא הדברים מתנהלים על פי יוסף הצדיק. יש בספר ילקוט ראובני על פרשת וישב, דיבור המתחיל, וזה העניין ניסיונו של יוסף. הוא כותב שיוסף הצדיק התגלגל ברבי יהודה בר אלי. ניצוץ של יוסף הצדיק. ממילא רבי יהודה בר אלי ויוסף הצדיק, יש להם קשר בנשמה. ממילא אם יוסף הצדיק זה רבי יהודה בר אלי בסוד הגלגולי נשמות ולפי רבי יהודה בר אלי דנים על התבואה בראש השנה, אז לכן במצרים התנהל הדבר על פי יוסף הצדיק שדנים בראש השנה, וזה הסיבה שפרעה חלם על התבואה בראש השנה. אתם הבנתם? השם יתברך יעזרנו על דבר כבוד שמו ויזכה אותנו לראות נפלאות מתורתו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חודש מבורך. הרב שכח. לא.